טוענים את הטענות שלהם, משה אומר, כן, מתי בני יוסף דוברים, הם צודקים. זה ממש כמו הסיפור אצל הרב. הוא צודק, את צודקת, גם אתה. והצורה צודקת. כולם צודקים. כן, בני, מתי בני יוסף. שים לב שקוראים להם מתי בני יוסף, דוברים. מה קורה עם זה? מה יהיה? אם הם צודקים ואת צודקת, איך חיים בשלום? מה התשובה של משה? שים לב. זה הדבר אשר ציווה אדוני לבנות צלופחד לאמור. לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, אך למשפחת מתי אביהם תהיינה לנשים. אתה בא אל הבת שלך, אומר לה, את יכולה לבחור את מי שאת רוצה מהמשפחה הזאת. זאת אומרת, חופש בחירה. את מי שאת רוצה, אבל משם. כן, אמרו שפעם איזה פולניה אמרה לבן שלה, אני פולניה לא כמו בבדיחות, אני מאוד מאוד ליברלית. אתה יכול להביא לי איזה קלה שאתה רוצה, מצפון פולניה, מדרום פולניה, אבל אני מאוד פתוחה. חופש, בחירה, זה. אומר, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים. אבל מהשבט שלנו. עכשיו, מה זה אומר? תשים לב, זה משפט מאמן. אתם באמת זכאיות לקבל נחלה, אבל בתנאי שהנחלה לא תנדוד משבט לשבט. זאת אומרת, ההכרעה של משה רבנו בסוף היא הכרעת ביניים. אני שומע את דבר השם שאומר, כן, בנות צלופחד דוברות, ואני, משה רבנו, אומר, כן, בני מתי שבט יוסף דוברים, ולכן אני אומר לכם, תתחתנו, אבל בתוך השבט, ואז הנחלה לא תנדוד משבט לשבט. מה רגע, זה גרסה היסטורית של אשכנזים ספרדים? זה גרסה היסטורית של שבטים. בוא, לפני אשכנזים ספרדים, כי אתה חותר בדיוק לנקודה הנכונה, אבל עוד שנייה. איך זה ממשיך הסיפור? הסיפור ממשיך שעולים לארץ ישראל, נכנסים, ויורשים את הארץ לפי שבטים. עכשיו, אתה זוכר את הסיפור הנורא של שבט יוסף, אבל הפעם בנימין, של פילגש בגבעה, שכל שבטי ישראל עומדים נגד בנימין, ונודרים נדר שלא מתחתנים עם בנות הארץ. ואז אומרת לנו המשנה במסכת תענית, אני כמובן מקצר, אומרת לנו המשנה שיש שני ימים טובים לישראל. אנחנו נכנסנו השבוע לבין המצרים, ואני כבר אומר לך לטו באב. שני ימים טובים בישראל, יום הכיפורים וחמישה עשר באב, והגמרא אומרת, יום כיפורים אני מבין שזה יום טוב, כי זה יום של מירוק כל האבונות. אבל מה יש בטו באב? אומרת הגמרא, אמר שמואל, יום שהותרו השבטים לבוא זה בזה. יום שהותרו השבטים מפענח את מה שכתוב כאן. מאיפה הוא למד את זה? הוא כותב, זה הדבר אשר ציווה השם לבנות צלופחד. רק הדור הראשון היה צריך להתחתן בתוך שבטו. אבל אחר כך, בימים שאחר כך, הותרו שבטים לבוא זה בזה. זה בעיקר שבט בנימין שנדחה. שבט בנימין שנדחה הותר על ידי הבנות שרוקדות בקרמים. אבל מעבר לזה, הפתחו את השערים. ואומרים, עם ישראל, תנסו לשבור את המבנה השבטי. זה הסיפור של הפרשה. עוד לא התחלתי לענות לך. עכשיו שים לב מה קורה כאן. הדגשתי מקודם שהתורה פעמיים, גם בפרשת פנחס וגם אצלנו, קוראת למשפחה הזאת בני יוסף, בנות יוסף. רוצים להזכיר לנו את השורש של הפילוג בעם ישראל. המבנה השבטי, אבי, כל המבנה הזה, אתה מתכוון לאפרים ומנשה? אפרים ומנשה ששייכים לבני יוסף, וכל שבטי בני לאה, שזה יהודה. יהודה כממלכת ירושלים, זה הבנים של לאה. עומדים מול בני יוסף. זה בדיוק שאיפה אתה שם את האצבע עליו? מתי הוא התחיל? עכשיו, קודם כל הוא התחיל במכירת יוסף. הוא התחיל כשיוסף יורד לראות את אחיו, ויראו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, והתנכלו לעמיתו. מכירת יוסף. ואנחנו כל החיים שלנו, כל ההיסטוריה של עם ישראל, מאז שיעקב שולח את יוסף, לך נא, ראה את שלום אחיך, ותייצר משפחה, כי המשפחה שלנו מרוסקת. מאז אנחנו הולכים במבנה שבטי. עכשיו, מה קרה? יצאנו ממצרים, התחלנו את הדגלים, ספר במדבר. אני מגיע ממש לכאן. איש על מחנה ואיש על דגלו. כל אחד צריך לזהות את השבט שלו. אתה זוכר שדיברנו בפרשת במדבר? זאת, זה תרופה לחדר טיפול נמרץ. זאת לא אסטרטגיה של עם. הנה, אז כשאנחנו נמצאים במדבר ורוצים להתחיל לתת להם אופק של מבנה, של מדינה, אומרים קודם כל איש על מחנהו ואיש על דגלו, לאותות, לבית אבותם, למשפחותם, תפקדו. אנחנו רוצים שתזהו את עצמכם, שיהיה לכם שורש, שיהיה לכם עוגן. אז אנחנו נותנים להם סמל, נותנים להם שם, נותנים להם אופי, ואנחנו אומרים, אתם השבט הזה ואתם השבט הזה.
ואז אנחנו מתקרבים לקראת הכניסה לארץ. כניסה לארץ, יש פתאום ויכוח. בנות צלופחד באות בשם זכויות הפרט, שהן לא קשורות, מה אכפת לנו? אנחנו האדם הפרטי. אנחנו רוצות לא לאבד נחלת אבינו. באים השבט, ואומרים, מה יהיה עם השבט? מה יהיה עם המסגרת, הסלקטיבית שלנו? ומשה רבנו אומר, אוקיי, כשנכנסים לארץ, צריך עדיין, לשמור על המבנה השבטי. עוד לא לשבור את המבנה. ולכן, בנות צלופחד, לבני שבטם, תהיינה לנשים. Okay. זאת אומרת, בשלב הראשון, זה הדבר, רק בשלב הזה, לבנות את המבנה השבטי. אחר כך יבוא דוד המלך, יבוא שלמה, ויגיד, אנחנו שוברים את המבנה השבטי, ויחד שבטי ישראל. יבוא ירובעם בנבט, ויגיד, איש לא עליך ישראל, אין לנו חלק בדוד, אין לנו נחלה בבן ישי, אנחנו חוזרים, אני ירובעם משבט יוסף, אתה דוד משבט יהודה, רחבעם, אני לא איתך, אנחנו נבדלים, אנחנו במבנה השבטי האורגינלי, אני חוזר מתגעגע לשבט. Okay. ומאז, כל ההיסטוריה של עם ישראל, זה הניסיון להחזיר את המבנה של עם ולא של שבט. עכשיו, זה כל כך בולט פה. כשאתה נמצא בסוף ספר במדבר, ואתה אומר, איך נכנסים לארץ? נכנסים בוויכוח בין חמש בנות שמיוחסות לאבא, לבין שבט שאומר נחלה שלנו. האם אתה שומר על המבנה השבטי, או שאתה מפרק אותו? בעצם, 40 שנה במדבר. חוץ משניתנו כעונש על חטא המרגלים וכדומה. וחוץ מזה שבאותם 40 שנה התחלף הדור, דור יוצא מצרים מתים במדבר, למעט כלב בן יפנה וישועה בן נון, ונכנס דור חדש של הארץ. האם ב-40 שנה הללו, מלבד השינויים הטכניים הללו שנעשו, חילופי הדור וכל אותם מאבקים ותלונות ואירועים, האם קרה לעם הזה משהו מנטלי באותם 40 שנה? זאת אומרת, האם בגדול אתה יכול לומר בסיכום הספר במדבר, שאותו עם שיצא ממצרים זה עם שנכנס לארץ ישראל? או שנאמר שכמעט יש פה מעין שני עמים, או לא תרבויות שונות, אבל מנטליות שונה, זה דור מדבר בחציו הראשון הוא דור מצרים, בכניסתו לארץ זה דור אחר, ותקופת המדבר בעצם מעין מסננת, מבררת, יוצרת מציאות חדשה, והמדבר היה רק מעטפת לחילופי דורות. תראה, זה מאוד מעניין, כי הנציב מוולוז'ין, כשהוא פותח את ספר במדבר, הוא אומר, זה הספר שמו חומש הפקודים, על שם שני מפקדים שהיו בו, אחד בתחילתו של הספר לדור יוצא מצרים, והשני בשנת ה-40 לדור באי ארץ ישראל. שמתכוון לומר הנציב, זה באמת שני ספרים. זאת אומרת, דור יוצא מצרים זה עם של עבדים, מנטליות של עבדים, כאשר יישא האומן את היונק. עם תלוי ב-100% במשה, תלוי בהנהגה של משה, באהרון ובמרים. כשאנחנו מדברים על שנת ה-40, אנחנו כבר מדברים בשפה אחרת. אני אתן לך דוגמה קטנה. שפה ישראלית יותר? עכשיו, תשים לב, איך קוראים לשם של הפרשה הראשונה של השבת? פרשת מטות. בסדר, אני חוזר עכשיו לתחילת הפרשה. אז הפרשה אומרת, אני מדפדף, בסדר, לפרק למד, פסוק ב', וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור. אני אפילו לא ממשיך את הפסוק. אין פה שם השם. זה, בסדר, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל. מה זה? מי שמע עד עכשיו פרק למד בספר במדבר על המושג הזה ראשי מטות? אתה לא שמעת על זה. מה זה ראש מטה? ראש מטה, אתה זוכר עם מטה אהרון? היה נשיא לשבט. היה נשיא לשבט. ראש מטה זה אומר הנהגה מקומית. נשיא לשבט זה מישהו שהוא בא נבחר. נכון, אנחנו מדברים על הנשיאים שמשה בוחר אותם. ראשי מטות זה מי שנבחר מתוך השבט. השבט כבר מונהג בכוח עצמו. הם מכשירים את עצמם לכניסה לארץ. זאת מהפכה שלמה. מה משה אומר להם? משה נותן לראשי המטות אחריות ציבורית. מהי האחריות הציבורית שאיתה מתחילה הפרשה? עם הנדרים. למה נדרים? כי נדרים יוצר את האנדרלמוסיה החברתית. ברגע שאדם או חברה או משפחה נודרים נדר, אתה מאבד את הראש. תאר לעצמך שאתה חי באיזה שבט שהוא ממוקם בצורה ניטרלית כזאת, כולם יודעים את חוקי המשחק, פתאום איזה משפחה אחת בתוך השבט נודרת נדר שהם לא לוקחים חיסון לילדים. כל המערכת פתאום במרכחה. המושג נדרים זה אובדן שיווי המשקל החברתי. אומר משה לראשי המטות, לא לכהנים, לא ללווים, לא לנשיאים, ראשי המטות, אתם השייח המקומי, אתה מוכתר הכפר, אתה לוקח אחריות. יש פה ממש הכוונה להנהגה ישראלית חדשה. לשאלה שלך על חילופי הנהגה, אי אפשר בכלל לעלות על הדעת
בדור יוצאי מצרים, ראשי מטות. אין חיה כזאת. אבל המסקנה שלי, כשאני מקשיב רוב קשב לדבריך, שהמצב המבני השלטוני בעולם ובישראל הוא על פניו בלתי פתיר. זאת אומרת, כל מבנה שלטוני יוצר סכסוכים. אם זה עניין משפחתי, אז יהיה בין אחים, מאבקי ירושה, מאבקי כוחות. אם המבנה הוא מבנה של שבטים, אז איזה שבט בכיר יותר, מי גבוה יותר, מי...